שלנו, כידוע פרשת אמור, ותאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יטמע בעמיו, אם לשארו וגומר. אם כן, אומר הפסוק, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם. למה כפת על הלשון אמור ואמרת? אז ברש"י על המקום מסביר, להזהיר גדולים על הקטנים, דהיינו בדרך כלל, מצוות חינוך היא לרבנן, מוטל על האבא לגבי האמא מחלוקת, אבל לכל פנים ודאי על האבא, מוטל על האבא לחנך את בנו לתורה ומצוות, שלא יגיע לגיל בר מצווה ולא יבין מה רוצים ממנו בכלל. אז אם כן, ברגע שהוא מתחיל להבין, כל מצווה ועניינה מוטל על האבא, וכמובן הוא צריך לדאוג להפריש אותו מאיסור, זה בוודאי. אבל פה במצווה הזאת זה מדהורייתא, לא מדרבנן. להזהיר גדולים על הקטנים, דהיינו הגדולים לא יכולים להסתפק בזה שהם עצמם לא יתאמו, אלא תפקידם גם לא להכשיל את הקטנים. יש להם מצווה דהורייתא, זה פירוש אחד, הפירוש שרש"י מביא. במדרש מובא פירוש נוסף, אומר המדרש, למה יש כאן שתי אמירות, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת? איך הגיעו שתי אמירות? אומר המדרש, העליונים שאין להם יצר הרע, מספיק להם אמירה אחת. אבל התחתונים שיש להם יצר הרע, הם צריכים שתי אמירות. הלוואי שאחרי שתי אמירות זה בכלל יעזור. אבל מה בכלל השתי אמירות? מה המשמעות של השתי האמירות האלה? המגיד מדובנה כדרכו מביא משל. דהיינו, יש אדם חולה, אומר לו הרופא, את המאכלים האלה אל תאכל, זה לא טוב למחלה שלך, לא קורה וכן הלאה. אם כן, יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שהוא יקשיב לרופא, זה נפלא, הוא מקשיב לרופא, וברוך השם לא קרה שום דבר. זה האמירה הראשונה. אבל יכול להיות מקרה שהוא לא יקשיב לרופא, ובאמת זה לא היה טוב. אבל כיוון שהוא ראה על עצמו שזה לא היה טוב, מעכשיו הוא משנה את הנהגתו. אז גם זה, אז יש שני אמירות. אמירה שהיא נמצאת לפני, ואמירה שנמצאת אחרי, שאחרי שהוא ראה. אז אם כן, העליונים לא זקוקים לשתי אמירות. לעליונים אין יצר הרע. הם רק צריכים לדעת את תפקידם. להם מספיקה אמירה אחת. הם צריכים מידע, מה הם צריכים לעשות, מה תפקידם. אם הם יודעים תפקידם, הם עושים אותו. אבל התחתונים שיש להם יצר הרע, לפעמים הם צריכים את האמירה השנייה, רק אחרי שהסתפקו העניינים, והם מבינים שלא טוב לעשות את מה שאמרו להם לא לעשות, וכן הלאה, זה מה שעוזר. מי בכם יאזין זאת, יקשיב וישמע לאחור, אומר הנביא ישעיה מ"ב. דהיינו, יקשיב וישמע לפחות לאחור. אתם לא שומעים למה שאני אומר לכם לפני שאתם חוטאים, אבל אחרי שאתם חוטאים ורואים את כל ההשלכות ואת כל המשמעויות, לפחות עכשיו תקשיבו, יאזין וישמע לאחור. על כל פנים, ומה צריכים הכהנים לשמוע? הם צריכים לשמוע שהם צריכים לשמור על קדושת הכהונה, דהיינו הם צריכים לא להיטמע, באמת. אבל יש יוצא דופן, ושיהיה שבעת הקרובים, שלהם לא רק שמותר להיטמע, אלא אפילו מצווה להיטמע, הם צריכים להיטמע עליהם. אמנם אני אמרתי שבעה קרובים, אבל זה כלכל לא, בכלל לא פשוט להגיד שבעה קרובים. כי אנחנו נפתח את החומש, אנחנו רואים שיש רק שישה קרובים. אם לשארו הקרוב אליו, יש אישה. מי חסרה? אשתו. אשתו לא נמצאת בכלל בפסוק. אדרבה, פשוטו של מקרא, יותר משמע שהכהן לא אמור להיטמע לאשתו. שהרי הפסוק יותר מאוחר אומר, לא ייטמע בעל בעמיו להיכלו. משמע שהבעל לא נטמע לאשתו, גם ביחזקאל, מ"ד, גם שם כתוב, על מת אדם לא יבוא ביחס לכהנים, וגם יש שם רשימה, אבא, אמא, אח, אחות, בן, בת, אשתו לא נמצאת ברשימה שם, וכן הלאה. אם כן, לכאורה, היא נעלמה, אבל ההלכה לא כך. ברור שהכהן נטמע גם לאשתו, אז על הפסוק היווה רק שישה. ובאמת נחלקו בזה, רש"י והרמב״ם. נשי מביא בשם התורת כהנים על המקום, שארו זה אשתו. אז הנה, שארו נמצאת בפסוק, אז אשתו נמצאת בפסוק. יש את המילה שארו, פה היא נמצאת. ובאמת המלבים, שכידוע דרכו לפרש את התורה על פי מדרשי ההלכה, מעריך להוכיח איך המילה שארו מתחברת לאשתו. על כל פנים, לפי רש"י כתוב, היא נמצאת ברשימה, שארו זו אשתו. אבל הרמב״ם לא לומד כך.
הרמב״ם בפרק ג' וסליחה מהלכות אבל נראה שהולך לא כך. הוא באמת אומר שזה שאדם נטמא לאשתו זה דברי סופרים. אוקיי, ועשו אותה כמת מצווה. ואם נשאל לפני כן, אבל הרי התורת כהנים אומר אחרת, אז איך הרמב״ם חולק על מדרשי התנאים, על מדרש הלכה? המדרש תורת כהנים אומר לך שלומדים פסוק, שאירו זה אשתו. והרמב״ם אומר לא כך, אז קודם כל דרך התורת כהנים שהרבה פסוקים שם זה אסמכתה. אם כן יכול הרמב״ם לומר שזה אסמכתה, אבל במקרה שלנו זה יותר מזה. תרגום אונקלוס בא ואומר תרגם שאירו, הוא לא מתרגם אשתו, זה שאירו לקריבי, לקרובים שלו. דהיינו המילה שאירו זה כותרת, למי הוא יכול להיטמע רק לקרובים? רשימה ששת הקרובים. מכיוון שגם אונקלוס מוצנה כידוע, תלמידם של רבי אליעזר ורבי יהושע, אז הוא יכול לחלוק על התורת כהנים. אז הולך הרמב״ם בעקבות תרגום אונקלוס, כי זה מסתדר יותר עם פשוטו של מקרא, ולכן הוא טוען שזה שאדם נטמא לאשתו, דברי סופרים מסעוע כמת מצווה, ובתוך זה מחלוקת, בתוך דעת הרמב״ם. ואחת באמת אומרת נכון, זה רק מדי רבנן. ואם תשאל איך רבנן פותחים בקום עשה, הרי יש להם הרי כוח לעקור בשב ואל תעשה, והרמב״ם אמר זה לא בדיוק קום עשה, כי דומה למת מצווה, כי יותר הגיוני מי יטפל בה, והבעל יטפל, למה שאחרים יטפלו בה שיש בעל? אבל ישנם מסבירים שגם הרמב״ם מודה שזה דאורייתא. דברי סופרים הכוונה שהסופרים גררו מציאות שאשתו תהיה מת מצווה. למה? כי לפי המחלוקת גדולה בפוסקים, ירושת הבעל את אשתו מהתורה ומדרבנן, הרמב״ם שייך לכת הפוסקים שאומרים זה רק מדרבנן. זאת אומרת, לפני שרחמים פסקו את מה שהם פסקו, אז גם המשפחה יורשת את האישה, לא הבעל יורש, מהתורה הבעל לא יורש את אשתו. אז אם המשפחה יורשת, התכבדו ויגברו אותה, התאפלו גם בנושא הזה. אבל באו חכמים ונתנו את הירושה לבעל, ירושת הבעל דה רבנן. עכשיו הם יצרו מציאות שיגידו הקרובים, הבעל מקבל את כל הכסף, לא אנחנו, שהוא יטפל בנושא הזה. אם כן זה מדברי סופרים, כי הסופרים גררו את המציאות שעכשיו האישה הזאת מת מצווה, כי הקרובים לא יסכימו לטפל, מה פתאום הכסף נשאר אצלו. שהוא יטפל. אם כן, זה מחלוקת רש"י והרמב״ם. אבל על שיטת הרמב״ם אנחנו שואלים באופן מחשבתי, איך זה יכול להיות? זאת אומרת, התורה באמת הבעל לא אמור לטפל באשתו אחרי, אנחנו יודעים בחיים כל הזמן, לא מקור אחד. כמה וכמה מקורות אשתו כגופו. אז עכשיו שנפטרה, די, גמרנו, ברוך שפטרנו, נגמר עניין. אין קשר יותר ביניהם, איך זה ייתכן? איך אנחנו אומרים כדבר הזה שלפי הרמב״ם מהתורה בכלל לא ברור שהבעל היה אמור להיטמע לאשתו, זה רק בגלל שהם תקנו תקנה זה הגיע, נהיה מת מצווה, או בכלל זה רבנן וכן הלאה. כדי לענות על זה נקדים הקדמה. בספר שערי שמחה לבעל השבט סופר, רבי שמחה בונם, נכדו של החתם סופר, הוא דן בנקודה אחרת. אמור אל הכהנים, במדרש רבה, עד ההוא דכתיב, עירת השם תאורה, עירה, הדגש על המילה עירה, עומדת לעד, אמר רבי לוי, מעירה שנתיירה אהרון מלפני הקדוש ברוך הוא, זכה וניתנה לו פרשה זו, שאינה זזה ממנו ולא מבני בניו, עד סוף כל הדורות. ואיזה פרשה הוא זכה? זו פרשת המת, שנאמר, ויאמר השם אל משה אמור אל הכהנים. וכבר דקדקו, זה ציטוט מהמדרש רבה, וכבר דקדקו המפרשים, זה בכמה פרשיות נתייחד אהרון ונאמר לו הדיבור. למה אתה אומר שהפרשה הזאת היא זאת שכר על העירה שהיה שנתיירה אהרון? יש עוד דברים שאהרון קיבל. עד רבה, יש מקומות שכתוב מפורש אפילו אהרון, פה אמור אל הכהנים, לשון אל הכהנים בני אהרון. יש פרשות יותר, ישירות אהרון עצמו מקבל את הדיבור. כמה פרשיות מתייחד אהרון ונאמר לו לבד הדיבור, כמו פרשת הקורבנות. וגם יש לדקנק שאמר עד סוף כל הדורות. מה זה סוף כל הדורות? כל התורה כולה יהיה סוף כל הדורות. יש הלכות שלא סוף כל הדורות. וגם שסיים המדרש שנאמר ויאמר השם אל משה אמור אל הכהנים. איך אתה רואה את זה בפסוק הזה? ונראה לי לפרש על פי דברי הרמב"ן רי"ש הפרשה
שמדקדק, למה יזכירם הפסוק כאן בשם הכהנים? למה צורכים לבוא ולהגיד אמור על הכהנים? ברור כהנים, כל פרשת קורבנות לא כתוב על הכהנים, ברור שהכהנים כן מתעסקים בזה. למה צריך לכתוב את זה? למה יזכירם הפסוק כאן בשם הכהנים? כי במצוות אשר הם בענייני קורבנות, כתוב היומר אל אהרון ואל בניו, לא מדגישים שם כהנים, אני יודע, אהרון הוא כהן, בניו הם כהנים, ולא יזכירם בשם כהנים. וכתב כי העניינים בקורבנות הוא בשביל מעלת הקורבנות, או מעלת הקודש, בית המקדש. אבל לכן לא צריך להדגיש שם כהנים, זה רק אני צריך לדעת טכנית שהם כהנים, אני יודע שהם בני אהרון הם כהנים. אבל בכאן יזיר שלא יתאמו באמת לעולם, אפילו בעת שלא יבוא מקדש, גם בזמן הזה, שהן קורבנות ואין מקדש, גם אסור לכהן להתאמה. מזיר אותם כל הזמן, שלא יתאמו באמת לעולם, אפילו בעת שלא יבואו במקדש. למה? כי זה מעלת הכהנים, זה לא בגלל מעלת הקודש. קורבנות זה לא חייב להיות מעלת הכהן בדווקא. מעלת הקודש נעשה בעזרת כהנים. מעלת הקודש, מעלת המקדש. אבל פה זה לא קשור לקודש ומקדש. הכהן, מה שלא יהיה אסור לו להתאמה. זה מעלת הכהן נטו. והיא מעלה להם בעצמם. ולכך הזכיר הכתוב הכהנים. כי בעבור שהם כהנים ומשרתי השם, יאמר להם שיתנהגו כבוד וגדולה בעצמם, ולא יתאמו לעולם. והנה פרשת המת הוא בשביל ש... הוא בשביל מעלת וגדולת אהרון עצמו, לא בגלל הקודש והמקדש, מעלה עצמית, ולא החשיבות והגדולה, ונוהגת אף בזמן שאין בית המקדש קיים. כמו שאומר המדרש, עד סוף כל הדורות, ידענו גם דורות שאין מקדש, גם שם זה נמצא. וזכה אהרון לזו הגדולה, יען כי הירא לגשת אל הקודש. כמו שאמרו קרב אל המזבח, שהיה אהרון בוש וירא. אמר לו משה, למה אתה בוש? לכך נבחרת. שזה עצמו שאתה מתיירא, לכך, בגלל זה נבחרת, לגשת, בגלל זה נבחרת. כי כל המשפיל עצמו, הקדוש ברוך הוא מגביאו, ואני אשכון הדקקתי, וכן זכה משה להיות מלך ורבן של ישראל, רק מצד הנבטנותו. כמו שפרשו בתוספות חדשים, תחילת פרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני. דיינו, משה קיבל תורה, למה מסיני? יען כי היה קטן בעיניו, כמו סיני, שהוא שפל בערים. ובשביל כך ניתנה התורה עליו, אותו דבר, משה קיבל תורה מסיני. ובשביל מורזו שנתיירא הארון, זכה לגדולה זו ולחשיבות עצמו. וזה שאמר רבי לוי, בשביל מורה שנתיירא, ניתנה לו פרשה זו, וזו פרשת תומת המת, כי רק פרשה זו הוא אות על חשיבותו ומעלה גדולתו, כי הוא עצמו קדוש. וניתנה לו לדורות, אף שאין בית המקדש, לדורות, מכל מקום לא יתאמו למת לעולם, כי זה מצד עצם מעלותם, מעלה להם. וזה שסיים המדרש שנאמר אמור אל הכהנים בני אהרון, מה שלא נזכר, אל הכהנים, ככה, בני אהרון תמיד, אל הכהנים בני אהרון, מה שלא נזכר בשאר מקומות הכהנים, רק בפרשה זו, יען כי רק זו הפרשה הוא בשביל מעלת עצמם, ומצד שהם כהנים משרתי השם. על גבי דבריו אלה, אנחנו באים ואומרים, יוצא שדווקא הפרשה הזאת מבטאת את מעלתם של הכהנים. ועל גבי זה אני רוצה להוסיף עוד תקומה. זה שאשתו לא נזכרת, זה לא בגלל החיסרון, אלא להיפך זה למעלה. דיינו באמת לא ברשימת הקרובים. החיוב שלו זה שאני אומר מת מצווה, זה לא חיסרון, טוב, נו מת מצווה, בדיוק להיפך. זה מת מצווה, דיינו זה ברור שהבעל צריך להיות קשור אליה. אין שום אבמינה שמישהו אחר יטפל בזה. זה לא צריך להיות כתוב, מהן מצווה כללית, זה ברור שהיא נמצאת וכן הלאה. צריך למצוא את הכלי הלכתי, כי אם לא יהיה כתוב, בסדר. לא נוכל לפסוק, אבל דווקא בשביל מהלתה שאשתו כגופו, היא לא ברשימה, כי לא רק אחד מהשבעה הקרובים. היא הרבה יותר מזה, היא כגופו ממש. ולכן בא הפסוק לדעת הרמב״ם, ואפילו לפי רש"י נכתבה ברמז, כתוב שערו, לא כתוב ליד אשתו, כי החיוב הרבה יותר גדול מחיובו לצד הקרובים שלו. ובמקרים האלה, כפי שהזכרנו בשבעת קרובים, אפילו מצווה להתאמה, אלא שכמובן צריך להתאהר מזה, אחרת אי אפשר להתעסק בקודש ומקדש. הטהרה כולנו יודעים נעשית על ידי פרה אדומה, שאמרו חז"ל שיש 10 פרות, הראשונה עשה משה רבינו, והאחרונה יעשה מלך המשיח שיבוא ויגלנו גאולה שלמה במהרה.